ערב טוב לכל האורחים היקרים שהגיעו לכאן הערב לכבודם של ההורים היקרים עידן ונועם אסתר פוגל. מגיע להם מחיאות כפיים. שומעים שבעזרת השם יזכו ההורים היקרים לרוות מהבן היקר אראל הרבה נחת והרבה שמחה, ויהיה שמו כשם הגדולים, ויקוים בו הפסוק ישראל אשר בך אתפאר. אנחנו נמצאים היום במצוות פדיון הבן. היא המצווה היחידה בתורה, היחידה, שרק המצווה הזאת מקבלים עליה שכר של פ"ד צומות. אדם שהגיע לכאן ונוכח כאן במצווה מקבל שכר בשמיים כאילו צם 84 צומות ברצף, עד כדי כך. אבל זה לא פותר אתכם מהצומות הבאים. עכשיו, למה המצווה הזאת מאוד חשובה ומאוד נדירה? רק 20% מהילדים בישראל זוכים למצוות פדיון הבן. למה רק 20%? מה זה 20%? על כל 5 בנים שנולדים כאן בהלל יפה, 4 לא עושים ו1 עושה. כדי להגיע לכאן הערב צריכים לוודא שהאבא היקר, בוא תעמוד כאן, באמת אבא יקר, ויש לך טעם דרך אגב. נכון או לא? נכון. וגם הוא יש לו טעם בכלל. אבל הוא, בן פורת יוסף, יש לך בעל מיוחד. וצריכים לוודא שאבא יקר עידן הוא עידן פוגל, ולא עידן כהן, ולא עידן לוי. ואשתו נועם אסתר היא לא בת כהן ולא בת לוי, אלא בת ביתן, משפחת ביתן. ביתן זה ישראל, זה לא כהנים ולא לוי. וגם הלידה של אראל הייתה לידה טבעית, לידה רגילה, לא בניתוח קיסרי. אם אראל היה נולד בניתוח קיסרי, לא היינו יכולים לקיים את מצוות פדיון הבן, כי כתוב בתורה פטר רחם. מה זה פטר? פתיחת רחם. ברגע שהנה כמוך, אתה גם פטר רחם, נכון? אתה גם בכור. כל הכבוד, הוא כמו המאבטח שתראו עומד, כמו מאבטח, בן פורת יוסף. אז הוא בעצמו גם כן עשה את מצוות פדיון הבן. אז הוא בכור, והוא קדוש, והוא שייך לי. שימו לב, לפני שמתחילים את המצווה, הילד שאשתך מחזיקה, למי הוא שייך? לך. יפה. איך אני נהנה לשמוע שאתה אומר לך, הכוונה מי זה אני? הכהן. הכהן. שייך לך הילד? לא. יפה. בוא נראה שהאישה מחוברת בבלוטוס בתשובות שלה לבעלה. הילד שאת מחזיקה אותו מאוד יפה דרך אגב, אני רוצה לציין. למי הוא שייך? לך. יפה מאוד. כל הכסף הזה בסוף שיכול לך. אל תדאג, אל תדאג, אני רואה שאתה מאוד מודאג. ואין בזה דרך אגב, ראית את הסלקל שהבאתי איתי? סלקל, אני גם קושר אותו בניגוד לכיוון התנועה. בסדר? 2 טיפות D. ויטמין D, נתת לו היום? כן. נתת לו? למה? כי אשתי אמרה לי אם לא נתנה אז היא תיתן לו היום בקדימה, בבית. אז לא צריך לתת היום? לא. אז נתת לו היום 2 טיפות D. הלאה, ואת ברוך השם גם מאכילה אותו, אבל אם נרצה בקבוק זה 122 כפיות. נכון? אני יודע בדיוק איך מאכילים, ברוך השם. לי בבית שלי יש 4 ילדים שלי, ועוד 11 ילדים שברוך השם הבאתי אותם מאיפה? מפדיון הבן. אבל ברשימה שאני קורא שמות כל בוקר נוכחות, אין לי פוגל, אין לי. ממחר בבוקר מה יהיה לי? יהיה לי פוגל. ממחר אראל פוגל נוכח. הבנת? ותראי איך היא שמחה שהכהן בא, היא תוכל להשלים שעות של שינה, נכון? הרי אם התינוק בוכה בלילה, מי קם? את. והוא אמר לי, יש לך בעל צדיק, הוא אמר לי שכתוב בפסוק רבות מחשבות בלב איש ועצת השם היא תקום. אז הוא רוצה לקיים את הפסוק שלו, שאת תקומי ותאכילי את הילד. אבל היום את תוכלי לישון כמו תינוקת. קח את הילד, יום שלישי מ-4 עד 7 זה נוח לך לבוא לבקר אותו בקדימה? לא, צוחקת, כן או לא? נוח לך השעות האלה? לא נוח. ושבת אצלי, שבת אצלכם. טוב, בוא נראה, עד רבה, הלוואי מאוד. מה מיוחד באראל? אראל הוא הראשון שהפך את נועם אסתר להיות אימא, לראשונה בהיסטוריה. ואת עידן זה זמן, הוא הפך אותו בזמן להיות אבא.
איפה זה רמוז? במילה ילד. איך כותבים ילד? י' למד ד'. כמה זה י' בגימטריה? 10. גם אתם 10. כמה זה למד? 30. וד'? 4. אז כמה זה ביחד ילד? 44. ילד בגימטריה 44. אם ניקח את המילה אב, א' ב' 3. נוסיף את האם, א' מ' 41. אב 3 פלוס אם 41, הנה התוצאה בחשבון ילד. ילד הוא 44 וגם אב ואם שווים 44. אני אמרתי לכם בתחילת דבריי שמי שמשתתף בפדיון הבן כאילו צם כמה צומות? 84. 84 צומות. כמה צומות יש לנו במהלך כל השנה כולה? כמה צומות אנחנו צמים? 6. תראו דבר והיפוכו כדי לזכור את הצומות. איזה צבע הכיפה? שחור. איזה צום אנחנו צמים על חורבן ירושלים שזה מסמל צבע שחור? 9 באב. איזה צום לובשים בגדי לבן כדי להידמות? יפה מאוד, יום הכיפורים. אתה הסבא? למשפחת ביטה. ברוך השם. אתה ידוע שיש את קראנו בפרשה הקודמת, יש לנו קשר גם על יוסף הצדיק וגם על תמר, אז כאן ההזדמנות באמת להזכיר את הסבא ואת הסבתא בעלי הבית כאן, חגית ושמוליק פוגל, מגיע להם מחיאות כפיים, שיזכו בעזרת השם לאוהלים כאלה, רק לשמחות בעזרת השם. ויש לנו גם את הסבא ואת הסבתא היקרים, תמר ויוסף ביטן, גם להם מגיע מחיאות כפיים, ואי אפשר שלא להזכיר את הסבא וסבתא רבתא היקרים, סבתא היקרה, יוסף ותקווה בן צור, גם להם מגיע. ואחרונה חביבה טוב שם משמן טוב. מה זה שם? ראשי תיבות שמחה מלכה. אז גם הסבתא שמחה מלכה, גם לה מגיע, אף על פי שאינה כאן, כבודה כאן. אתה רואה, בזכותך הזכרנו את כל השושלת לדורותיה. אז אמרנו שיש לנו 6 צומות, שחור 9 באב, לבן יום הכיפורים. איש ואישה. מה ההפך מאיש? אישה. איזה צום יש לנו על איזה איש בשנה? צום גדליה. על שם גדליה בן אחיקה. איזה צום יש לנו בחודש אדר? על אישה? אסתר. אז איש גדליה, אישה אסתר. מה ההפך מקצר? ארוך. מהו הצום הכי קצר בשנה שנצום אותו ביום שישי הבא? 10 בטבת. 10 בטבת מסתיים בדיוק ב5:01. ממש, בצאת הכוכבים מותר. ישר באים הביתה מבית הכנסת, עושים תפילה, לא מתעכבים, בלי פיוטים, ועושים קידוש ופותחים את הצום ביום שישי הבא, בעזרת השם. אז יש לנו 6 צומות, כפול 14 שנה, אז מגיעים למצוות פדיון הבן. שאלו את הגאון מווילנה, היכן רמוזה מצוות פדיון הבן בספר בראשית? אמר להם הגאון במילה בראשית. בראשית ראשי תיבות בית בן, רש ראשון, א' אחר, ש' 30, י' יום, ת' תפדה. אז המילה בראשית מכילה בתוכה רמז לפדיון הבן, שהראשי תיבות של בראשית זה בן ראשון אחר 30 יום תפדה. והיום זה המצווה, מקיימים אותה כדת וכדין בצורה הטובה ביותר, ובעזרת השם לפני שנתחיל את מצוות פדיון הבן נשאל את האבא היקר, הראל, כמה זה הראל? נכון? אמרתי נכון? הראל בגימטריה כמה זה יוצא בסך הכל? 236. 236. A, רש, א', למד, הראל. פוגל, כמה זה פוגל בגימטריה? 119. 119. תראי איזה זריז בעלך בן פורת יוסף בחשבון, עושה את זה זריז. איך הוא עושה את זה? אני ילמד ממנו. אז הראל זה 236. פוגל 119. כמה זה הראל פוגל בסך הכל? 355. 355. וניקח את המותג, את השם המיוחד, הראל פוגל, אתם עוד תשמעו עליו הרבה דברים מיוחדים. מעכשיו תתפסו איתו קשרים עם הראל פוגל היקר, שלא תגידו שלא אמרתי.
אז הראל פוגל זה 355. וגם גאולה בקרוב. אנחנו נמצאים פה גם באיזה רחוב? רחוב גאולה, נכון? 189. וגאולה בקרוב, המילים, תבדקו את זה אחר כך, גאולה בקרוב בעזרת השם, יוצא 355 כמו מי? הראל פוגל. הראל פוגל. אדם יקר, כמה זה אדם? א', ד', מ' סופית, י', ק', ר', אדם יקר כמה יוצא? 355. 355. אדם יקר? 350, ובאמת הוא יקר. אדם יקר. 355. לגבר מלומד. היית רוצה שהבן שלך יהיה גבר מלומד? אז מעכשיו אני אומר לך שהוא גבר מלומד. למה? כי גבר מלומד 355 והראל פוגל 355. אדם חרוץ. תראו כמה תכונות. עשיתי שיעורי בית לפני שבאתי. אדם חרוץ 355. ואתה שומע, אני אשאיר לך את הדף הזה, כי אתה אוהב לבדוק שאני... אני יודע, אני ידעתי למה פניתי אליך, ידעתי שאתה תבדוק את זה. ודבר אחרון זה בורא עולם. כל אדם אומר, בורא עולם, בורא עולם. זה שברא את העולם, בורא עולם, כמה זה בורא, תבדוק עכשיו אני אסכים לך לבדוק. תעשה עם במחשבון. כמה זה בורא עולם בגימטריה? 355. כמו מי? כמו הראל פוגל 355. אז אם עשיתי כאלו שיעורי בית, תביא לי בבקשה את הילד שלי. זהו, ידע. עכשיו התחלנו את הפנימיות. תחזיק את זה. בואי תעמדי פה ליד מעלך. הנה, שאלה ראשונה ששואלים את אבא. דרך אגב, לפני זה שעה, שעה וחצי. הילד בכה אצל אשתך? כן. עכשיו הוא בוכה? לא. לא, כי הוא נמצא בסביבה הטבעית שלו. הבנת? אני לא רוצה לחמם, אבל אצל אשתך הוא בוכה, ואני למען זכויות הילד לא רוצה שהוא יבכה יותר. לכן אצלי הוא רגוע, אצל אשתך הוא בוכה, ומהיום הוא לא יבכה כי הוא אצל הכהן. שאלה ראשונה ששואלים את האבא, האם בנך זה בכור הוא? כן. יפה. במה בא יתפה? במה אתה רוצה יותר? בבן שנמצא אצלי, או במטבעות? איפה המטבעות? הנה, כבר הוא מכניס אותם. עכשיו שמתי לב שאיך בעלך, תעשה רעש, תראה לי שיש פה 5? כן. תעשה רעש, איך שהוא עושה רעש, פתאום הוא מחייך, הוא אוהב לשמוע, לא, הוא אוהב לשמוע רעש של יצלצלים, מטבעות, כסף, בן פורת יוסף. עוד פעם תעשה, בוא נראה. הנה, וטובה מחייך. לא, כי זה מרגיע אותו, הכסף. אז מה אתה רוצה, את הכסף שאצלך, או את הילד שאצלי? תחשוב, אתה רוצה להתייעץ עם מישהו מהקהל? רגע. הנה, עכשיו אני מחייך. אתה רואה? עכשיו שימו לב, יש לנו כאן, לפני שנמשיך, שאלה הבאה ששואלים את האמא, האם בנך זה בכור, שמא ילד בן אחר לפניו, או שמא ייפג? זה בני בכורי, לא ילדתי ולא הפגתי לפניו. יפה. עכשיו, הילד רגוע אצלי? לא, את לא צריכה להיות מובכת. זה קורה לפעמים שאצלך הוא בוכה, מה אני אעשה? אצלי הוא רגוע? כן. טוב לו אצל הכהן? הוא בוכה? לא. אז אם הוא לא בוכה וטוב לו, לא מגיע לי אותו? אני שואל אותך, יפה, אני מדבר יפה, אני בצורה מאוד עדינה. בסדר? עכשיו יש לנו פה מגש, כסף, טהור, תחזיקו מאוד כבד, הוא שוקל 4 קילו 200, יציקה אחת. מאשרת את המשקל. שים פה את המטבעות. אם המגש הזה, תרים אותו, תרים אותו, אל תתבייש. בוא, תעבור מפה. אם המגש הזה עכשיו יהיה מלא בשרשראות, בטבעות, מפתחות של רכבים, הטבעת, יש לך גם טבעת יפה, גם אתה יכול לשים אותה. כל מה שיש לכם, מה טוב. אם לא, אני רוצה להגיד לכם, תודה רבה לכם, הייתם מאוד נחמדים, באמת, הקשבתם מאוד יפה. היום, אם יש לי 4 ילדים בבית שלי, ועוד 11, אז כמה זה בסך הכל? 15. היום שאני לוקח את הראל, אני משדרג את אשתי והופך אותה להיות אם
M16 ילדים. אז אני רואה שלא שמים. שמים או לא? אני אעשה מקביל. לא שמים, טוב. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה, הנה המפתחות של תודה הרכב. לך, אנחנו מאוד מרוצים. תהיו בריאים. ורק בשמחות בעזרת השם. לא שמים. שמה? לא, הם רוצים. לא שמים, אתם לא שמים? שמים או לא? יש שם, יש כאלה? מי שמוציא? אם אתה רוצה, תן לו זהב, אם לא, לא נותן לך. הנה, תני לו. יפה. קחי, זה אמיתי. הנה, קחי לו. תמר. קחי, שימי שם. חכי. איך קוראים לו? רגע, הוא שלושת טבעות נישואים. אני גם שמתי את היהלום. רגע, שפרות. רגע, הנה עוד. שווה מלא כסף. אבל הילד. תמר, קחי את השעון גם, שנמלא לו. יאללה. תני לו, יאללה, הכל. שיהיה לי. וואי, הוא הלך לכם. זה לא, רגע מפתחות של יכול להיות. לא זהב. צ'קים חצי קילו זהב. של רכב. אז גם שעון יקר. גם שעון, כל מה שיקר. אורה, תורידי לי. לא מי יודע מה, לא תגידי. לא, תעבור. איפה הג'ילי? מה, תסתכלי על הג'ילי שלכם. לא, תעבור. הוא גם תסתבר. לא צריך מפתחות. קחו, יש בו יהלום. שיהיה יפה. יהלום. זה יפה. מה, הוא שווה בשעון שלי שווה. תביא את היהלומים. לא זה, זה לא צריך זהב. שימי את המכשירים. מפתחות של רכב. אתה רואה גם עם זה? כל מה שיקר. צורות של בית. לקח אותו, זהו. שווה. הוא לקח אותו. לא, האמת שאני לא רואה את המול הוא לבד. הביתה. נסע הביתה. הוא הלך, הלך. אני לא רוצה להבין, אבל הוא הלך. הוא לחפש איתו. בואי, תלך הרבה כסף. באמת הם פרצו. הוא מתאמן על פה. יש דברים. תחזירו. רגע, לא בטוח. רגע, קודם בוא נ... זה זהב מיוחד. כן. בוא ניתן לך... תחזירו את האוצר. עוד לא, בוא נראה כמה שמו. בוא ניתן לך, יש לך כמה דקות להיות איתו עם הילד שלך, זמן ניחוץ איתו, בסדר? ניתן לך אותו כמה דקות, תשמרי עליו. הוא רוצה לספור אם זה שווה לו. עכשיו אני בודק. האם זה שעון רדו מקורי? מקורי. של מי זה? שלי. השם מברך אותך שתזכי בעזרת השם. בשורות טובות. תביא לה איזה נסטי, נהייתה חיוורת מהשטח של השעון. לא, זה לא מצחיק. זה השעון, למי נתת אותו מכל הלב? לטובת הרי. יפה. והכהן לוקח את זה, נכון? לבריאות. יפה. עוד מעט נראה עוד מרזפים שיהיה. כן. האוטו שלך חצום, אני לא יודע מה... כן. יש פה גם גורמט מהמם ויפה. של מי זה? שלי. לא, את רואה, זה הולך לפי הסדר. תודה רבה, השם ישמור אותך, שתזכי. זה מירושה. בסדר, מה ירושה? של של מי? אמא שלו מתוניס. בסדר, עכשיו את צחקי על הרגשות. היה ירושה, עכשיו זה שייך לכהן. הירושה. ויש לנו פה סט צמידים, של מי הצמידים הללו? שלי. גם. זה לא ירושה הפעם. קניתי מכספי. אין בעיה. אז השם, אני רואה, מחר בעזרת השם תקנה לה משהו אחר. כל עצמה בסדר. ויש פה גם טבעת מאוד מאוד יפה, בטח זה טבעת נישואים של מי זאת? זאת שלי. גם? זה הולך רגע, זה הכיס שלך פה, עם השעון. ויש לנו פה גם ענק מאוד יפה של מי זה? שלי. שלך, אנחנו היום, כן, את הכיס שלך פה. בקיצור, יש פה מלא דברים, אנחנו עוד נמשיך. ויש פה שמאות ויש פה גם טבעת מאוד מאוד מיוחדת. כמה היא נראית פשוטה, אבל יש בה הרבה רגש והרבה חשיבות. וכל מה שיש כאן, בואו תעמדו פה, כל מה שיש פה ובכיסים,
הכל שייך לכם. מה את אומרת? תחשבי. אני רואה שאת חושבת? זה כבר טוב. לא, לא, לא. אל תמהרי. את ראית, כל הזהב שיש פה שווה הרבה. מה את רוצה? את הראל. את לא רוצה את הילד? אני רוצה את הראל. מה את לא רוצה? לא רוצה את הזהב. לא רוצה את הזהב. רק את הילד? כן. לא תתחרתי? לא התחלתי. לא תגידי לי בוא תיקח אותו, מה השארת אותו פה? אין מצב. בוא נראה, אתה מה אתה אומר? אתה שמת עין כבר? הוא עושה שמאות כבר. כמה זה שם? הוא יודע להעריך. הוא עושה, הוא יודע, נכון? יודע את העבודה. רגע, אבל לא להתרחב. להיות פה, בהישג יד. מה אתה אומר? רגע, אני מתחיל לחשוב. מה אתה רוצה? עכשיו או בלילה שהוא בוכה? לא, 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 עכשיו. עכשיו. כן. את הראל. הראל? הראל. סופי? כן. סופי. ואת? את הראל. רק הראל. ואתה? הראל. הראל. טוב. זה הבן בכור הוא, והקדוש ברוך הוא ציווה לפדותו שנאמר, ופדויה מבין חודש תפדה בערכך, כסף, 5 שקלים בשקל הקודש 20 גרר. כשאתה הראל היית בימי אמך, היית ברשות אביך שבשמיים, וברשות אביך ואמך, עכשיו אתה ברשותי שאני כהן, ואביך ואמך מבקשים לפדותך שאתה בכור מקודש, שכן כתוב, וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור פטר כל רחם, בבני ישראל, באדם ובבהמה לי הוא. אני רוצה לפדותו, שכך כתוב בתורה. אך פדות תפדה את בכור האדם, ופדויה מבין חודש תפדה בערכך כסף, 5 שקלים בשקל הקודש, 20 גרר הוא. יפה מאוד, כל הכבוד. יש לנו עכשיו 2 ברכות שאבי הבן מברך, כולם לענות אמן, אחר כל ברכה וברכה, ממש מילה במילה. ברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון הבן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו והקימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. עכשיו תחזיק את המגש, רגע עוד לא סיימנו, בוא נראה. תחזיק את המגש ותגיד לכהן בשידור חי, כולם מקשיבים. זה פדיון בני בכורי. זה פדיון בני בכורי עם כל מה שיש במגש ועם מה שיש לכהן בכיסים, הכל שייך לכהן. לא להתקרב למגש. לא גזר, גזל. זה גזל. לא גזר, גזל. גזל. טוב, הנה הוא אמר, לא להתקרב. איפה, מי, את גרה פה? לא. מי? את, נכון? אנחנו. זה הבית שלכם. יש לך איזה צלופן לארוז לי את זה אחר כך? קיבלתי ממך 5 סלעים אלו בפדיון בנך ובערהו פדוי בהם כדת משה וישראל. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, כשם שזכה הראל פוגל לפדיון כך יזכה למצוות, לחופה ולמעשים טובים בחיי אביו ואמו ובחיי כל הקהל הקדוש הזה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. תראה אותה, תראה את אשתך אלופה. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כה תברכו את בני ישראל אמור להם, יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. יש לנו עכשיו את ברכת בורא פרי הגפן ובשמים. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני בשמים. חזק, חריף. טוב? זה כלול במחיר. אנחנו רוצים לסיום לנצל את המצווה ששווה פ"ד צומות ולברך מכאן את כל חיילי צבא הגנה לישראל ואת כל החטופים שיחזרו לביתם בריאים ושלמים. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, יברך את כל חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ביבשה, באוויר ובים,
ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. קדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו ואותנו מכל צרה וצוקה, כל נגע ומחלה, ויחזרו לביתם בריאים ושלמים, ויקוים בהם מקרא שכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם, ונאמר אמן. מי שברך אבותינו הוא יברך את כל החטופים ואת כל השבויים ואת כל הפצועים, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם ברכה והצלחה, ויחזרו לביתם בריאים ושלמים, ויזכו לכל הברכות הכתובות בתורה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. מזל טוב, מזל טוב, ורק בשמחות בעזרת השם. תודה רבה.